תמיד אמרו לי שכאישה בעולם אני צריכה לענות על קריטריונים חיצוניים מסוימים, ושלהיות רזה ויפה זה חשוב. אבל אף פעם לא חשבתי להפוך את זה לדרך חיים. בקיצור, הייתה מה זה מעצבנת בלייזר? כן? מעצבנת? מתי יש לך? ויתה לי תוכנית הסלט שלך. באמת? תל אביב צריכים איזה כיף לה. ונשאר לי ידיים ורגליים. אצלי בבית, התמקדות במראה החיצוני זאת המציאות. ואם המציאות שלי היא שאני אוהבת אוכל משמין ולא נמצאת בדיאטה תמידית, אני צריכה לשנות אותה. אבא שלי תמיד דואג להזכיר לי שעל אנשים שמנים צוחקים בחוץ. אמא שלי נשארת מאופרת בבית, רק למקרה שהשכנים יבואו לבקש סוכר. בשביל אחותי הגדולה, הדבר הכי חשוב באוכל זה המרכיבים. ואחותי הקטנה לא תרד אפילו לזרוק זבל אם היא לא לבושה יפה. אני רוצה לצלם אותך. נו, למה? כי אני מכוערת עכשיו. נו, את יפה. לא. נו. תכף אני אעבור על השיער אולי. הוא קנה בגלל שבאים לנו אחר חברים, לא... כי בדרך כלל הוא קונה והוא מחביא את זה ממנו. עכשיו, מה עשיתי פעם אחת? הוא קנה. אז אמרתי, אני אשים את זה מאחורה, שהוא לא יראה. ואז אמר לי, מה? לקחת את זה לעבודה? כאילו, כן, נגמר. למה? כדי שלא תאכל. ואת מצא את זה? לא, ואז קניתי עוד 3. צייה, כל פעם הוא בא, קונה לי את השוקולד פרה. יו. פרק את זה לבד, הוא יכול לשבת, פרק חבילה. גם אני יכולה. גם ליטל יכולה. אוי ואבוי. אבל מרי, הכי טעים. איך, לא. את רוסיה? לא, אתה. מה אני יודעת שהיום הולדת של שירה? שכחתי, תמזוג לי זירו. אחרי כל השמן שאכלתי פה, תמזוג לי זירו. זירו, זה גם גרוע זירו הזה. לא נכון. די, קרין, הכל גרוע. זה בריא. הנה, היום אני אלבש את השמלה הזאת, הבורדו שקנית. יהיה קר מדי. בורדו. אמא שלי אמרה לי שהאובססיה הזאת ליופי הייתה לה כבר כשהיא הייתה ילדה. אולי בגלל זה אפילו דודו שלי בודקת היקפים. אמא, אני הולכת עם חברות לבית הפנקק. מה יש לך לעשות בבית הפנקק? חברות מהבסיס קבעו ללכת לשם. מה, להיות עוד אבו נפחה? לא מספיק כל רגל נהייתה מלמיליאן. אמא, אבל מה רוצה שנצא? הם קבעו ללכת לשם. תלכו למקום אחר. כל היום שאת יוצאת הביתה את רק אוכלת. גם בבסיס. יופי. אבל מה את רוצה? הם קבעו ללכת לשם. מה את רוצה? אבל את יודעת שגם למאי, אם אני הולכת לחברה, סתם הולכת פה לחברה, אחר כך אני רואה אותה, איפה אתם? אוכלות. בנאפיס, כאילו, אין ללכת לחברה בלי אוכל. לא, אוכל זה תענוג בחיים. ותמיד בסוף נז... לא, אבל זה להיות מה, היא שמנה. את יודעת, אני אראה לך תמונה שלה עכשיו, ביום של הגיוס. עכשיו, אתמול היו אצלי חגית ומאיה, אז הם דיברו על שתי חברות של השמנות. אמרתי, והנה, המודל לחיקוי. הנה, שתה זירו, זה בלי תביא לי סוכר. גם חצי כוס. אמרתי, יופי, והיא תהיה המודל לחיקוי השלישי. מה זה? תקשיבי, זה לא אמיתי, חיניתה. היא חייבת להתחיל לשמור על עצמה. לא יודעת למה, אבל כל החיילות תמיד עולות במשקל. מה את אוכלת? אני אוכלת את האוכל הקבוע שלי בערב, הדיאטטי. ולמה את מצלמת אותי דווקא עכשיו, אחרי שהורדתי את האיפור ואני נראית על הפנים ולבשתי פיג'מה? נראית מעולה. ממש לא, היית מצלמת אותי לפני שנכנסתי להתקלח. הדבר הכי מוזר הוא שפרחיות אורז וסוכרזית אלה שני המאכלים הדיאטטיים היחידים בבית שלי. וכאנשים שהרזון זה הדבר הכי חשוב בשבילם, איך הם יכולים להכניס הביתה את האוכל הכי משמין שיש בסופר? פעם אחותי הקטנה הלכה לדיאטנית. היא אמרה לה שהיא צריכה לאכול הרבה חלבונים. אז לאבא עלה רעיון מעולה. הוא קנה קרטון קרמבו. ועדיין לא הצלחתי להסביר את התעלומה, שבכל יום שישי שאמא מבשלת, נעלמים לנו 2 בקבוקי שמן. אמא אומרת שאוכל מטוגן הוא הכי טעים. אז למה לעזאזל היא כועסת על אבא שקונה לנו חטיפים? זה הכי מרזה, אבל... זה...
זה הכי מרזה. וגם זה מאוד מרזה. גם זה. גם זה עם עוף, אז נגיד כאילו... זה שניצל, אתה יודע כמה שמן יש בשניצל, בשדורי לחם? אני עדיין לא הצלחתי להכניס את המשטר הדיאטטי לדרך החיים שלי. ועם כל הפיתויים שיש אצלי בבית, לא בטוח שגם אצליח. כי למרות שגם המשפחה שלי וגם המראה שלי אומרים שעליתי במשקל, המציאות שלי היא שאני פשוט אוהבת לאכול.